אז מה שאני אומר, זה כזה דבר. נגיד שמישהו שואל שאלה. כאילו אנחנו מדברים על תכף תראו מה אנחנו מדברים. עכשיו ככה, נגיד בן אדם שואל שאלה שהוא מרגיש רע. עכשיו מה ההיגיון אומר שאני צריך לעשות? אני צריך הרי לתת לו את הפתרון. עכשיו איך אני נותן לו את הפתרון? מה הלוגיקה של הפתרון? הלוגיקה של הפתרון זה אני אמור לבדוק מה אני הייתי עושה במצבו, ולהגיד לו מה הייתי עושה במצבו. עכשיו, למה זה קשה לי להסביר מה אני הייתי עושה במצבך? אני אומר, אין לי כסף, זה, מה הייתי עושה במצבי? עכשיו, מה אני הייתי עושה במצבו? אני במצבו, אפילו בקושי הייתי מוטרד במצבו. מבינה? כאילו, מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שאם כשיש לבן אדם בעיה, אז יש לו פתרון מוגדר, אז אם הוא מבין שיש בעיה, ויש לו פתרון לבעיה, אז שאומרים לו, יש לי בעיה, אז הוא מדמיין את עצמו לבעיה, הוא אומר לך, הנה, זה הפתרון לבעיה, זה המוגדר, הנה, אתה יודע מה הפתרון? יש בעיה, זה הפתרון. אבל אם אתה חי בפרספקטיבה, שאתה אפילו לא יודע שיש בעיה, ומי שאומר לך, יש לי בעיה, מה הפתרון? עכשיו, שמה תסביר לו? שאין בעיה. עכשיו, גם אפילו להסביר לו שאין בעיה, גם זה כבר בעיה. זאת אומרת, כי בן אדם שהוא באין בעיה, הוא אפילו לא צריך להסביר לעצמו שאין בעיה, כי מבחינתו גם יש בעיה, זה בסדר. כאילו כשאתה באין בעיה, נגיד לדוגמה, נגיד שאני אגיד סובל, נניח, סובל בדיכון או משהו, נניח. אז אני בדיכון או משהו. כאילו, זה לא, כאילו, אין לי בעיה עם זה שיש בעיה. זאת אומרת, זה כאילו אין שום בעיה בכלל. כאילו, יש בעיה, אבל אין לי שום בעיה. כאילו, אין, אפילו זה, ואפילו לא צריך, אפילו לא צריך לנתח את זה, כאילו, יש לך בעיה, וזהו, כאילו כמו אלוהים, אומר, זה יד ימין, זה יד שמאל, וזהו, כאילו אין לך את ה... עכשיו אני בוחר, עכשיו אני לא בוחר, עכשיו אני עושה, עכשיו אני לא עושה. כאילו זה כל הסיפור. עכשיו, אז בא לך בן אדם, אומר, יש לי איזה בעיה, מה לעשות? עכשיו, אם בן אדם פועל, אוכל לסגור? אם בן אדם פועל... ממקום של מודעות עצמית, תתרכזו טוב טוב. אם בן אדם פועל במקום של מודעות עצמית, ואני אומר את זה במובן השלילי, אם בן אדם פועל במקום של מודעות עצמית, שהוא מודע למה שעובר לו בראש, אז כששואלים אותו שאלה, הוא יכול לתת לך תשובה. אתה אומר לו, איזה פתרון אני צריך, ואז בגלל שהוא בן אדם מודע, אז הוא מודע לעצמו, אז הוא אומר לך, זה הפתרון. אבל אם בן אדם הוא באמת הגיע לשלמות, מה זה אומר הגיע לשלמות? שהוא לא צריך להתאמץ להרגיש טוב. הוא לא מתאמץ בכלל, זה כאילו זה מעצמו. אז עכשיו אתה שואל אותו, איך אני ארגיש טוב? עכשיו, הוא לא יכול לתת לך את התשובה, כי הוא לא מודע למה שהוא עושה תוך כדי שהוא שם. זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שהיא מנסה לחשוב שהיא חתול, נגיד. ואז את באה, ואת אומרת לה, תגידי לי, מה אני צריכה לעשות כדי לחשוב שאני חתול? אז היא אומרת לה, תעשי את זה, תעשי את זה, תעשי את זה, תעשי את זה. למה? היא לא חתול. לא, כי היא מנסה להיות חתול, ואת כל מה שהיא אומרת לך לעשות, כל מה שהיא עושה לעצמה, היא אומרת לך לעשות. אבל אם את באה לחתול, ואת אומרת לו, תגידי לי, מה אני צריכה לעשות כדי לחשוב כמו חתול? הוא אומר לך, אני לא יודע. אני לא יודע מה צריך לעשות כדי לחשוב כמו חתול, אני אף פעם לא התאמצתי לחשוב, אני לא מתאמץ להיות חתול, איך אני יכול לתת לך תשובה מה צריך לעשות כדי להרגיש את החתול? אני לא יודע, אני מרגיש שאני חתול, אני לא מתאמץ להרגיש שאני חתול. עכשיו, לכן, כשאתה באמת באחדות, אז קשה לך להסביר את זה. כאילו, כי אם אתה מנסה להיות באחדות, אז אתה אומר לו, בוא אני אגיד לך מה לעשות, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, למה? אתה בעצם אומר לו מה שאתה עושה. אבל אם אתה אפילו לא יודע שאתה באחדות, אין איזה משמעות עבורך, אחדות, נפרדות, כאילו זה לא אכפת לך, יש אחדות, אין אחדות, כאילו מה רוצה בכלל? כאילו אין מבחינתך, זה לא מעניין אותך בכלל, אז מישהו אומר לך, איך אני אהיה באחדות? כאילו מה כבר ניתן לו תשובה? מבינה? כאילו, אני לא מבין את השפה, בקושי מבין את השפה שלו, בקושי מבין מה הוא רוצה בכלל.
ובכל זאת, ובכל עוד למה? כי אני כל הזמן... כי גם עברת מה שעברת. כי אני מנסה להיזכר, אני תמיד מנסה להיזכר מה חשבתי פעם. כאילו פעם, רגע, שאלתי את השאלה הזאת, חשבתי ככה, טוב, בואי כאילו לחשוב ככה. נה, אז אתה חושב, זה טוב, זה לא טוב. כל מיני זה, אבל בעיקרון, זה קשה להסביר את זה, כי זה חוויה לא מוגדרת. זה לא כאילו, טוב, רגע, עכשיו ככה או ככה. זה לא טכניקה מסוימת, שידיעה מסוימת, ואז יש לי פתרון לתת לך. כן, כי זה לא משהו מוגדר, זה לא טוב. תחשוב ככה. כאילו, זה לא מעניין. כי גם אם תחשוב הפוך, זה, כאילו, זה לא מעניין, כי זה ככה או ככה או זה, כאילו, זה לא מעניין. מבינה? זה לא לחשוב. לא, אפילו, לא, זה כן לחשוב. אתה מבינה? זאת פעם, זה לא להגדיר. זה לחשוב, לא לחשוב, כן לחשוב. מה שאת רוצה תכניס פנימה. וכמו המקיף הגדול ביותר, הוא שומע, כל מה שאתה רוצה נכנס בתוכי. הכל מקיף אותו, מקיף את הכל, הכל את כל הצורות. שכל חדש לחלוטין. לכן קשה להסביר את זה, לכן קשה להסביר, כי אתה לא, כאילו, כי אין לך כל כך אחיזה בבעיה. אתה לא כאילו, אתה בן אדם לא מודע לעצמך. כשאתה מספיק רוחני, אתה לא יודע שאתה רוחני. כאילו זה לא, נגיד זה כמו אנשים ששואלים, אתה מאושר? כאילו, לא, לא מאושר, אז. מה זה אומר בכלל מאושר? מה? אני מאושר, מה? ומי? כאילו זה סתם. אז אתה רואה איזה מישהו שאומר, אני מאושר, אני מאושר, אתה אומר, תראה איזה מסכן. הוא צריך להיות מאושר, אז הוא מסכן. אבל אנשים חושבים, מה, אז אתה לא מאושר? אין לזה, זה לא משמעותי עבורך, כי עושר זה צורה, וזה צורה. יש צורה כזאת, ויש צורה כזאת, ויותר טוב שאתה גם מאושר וגם לא מאושר, ויש את כל הצורות. מה את מבינה? אני בעצם ניסיתי להסביר למה בן אדם שאין לו שכל, קשה לו לתקשר עם מישהו שיש לו שכל. כן. תסבירי מה. בעצם אנשים באים אליך עם בעיה מסוימת והם רוצים פתרון, ומבחינתך אין בכלל בעיה. פעם היו לך בעיות, יצאת מזה, עכשיו אתה אומר, אוקיי, אז איך אני נותן לו תשובה על הבעיה שלו? שנייה, זה לא רק שאין לי בעיה. אין לך בעיה עם זה שיש לך בעיה? לא, גם אין לי בעיה עם זה שיש לו בעיה. כן. כאילו זה עוד בעיה. טוב, תראה. כאילו זה עוד בעיה. כי יש, תראה, אני לא מבין את הבעיה שלו, אבל יש לי בעיה בזה שהוא בבעיה, אני צריך לעזור לו. אני גם לא מבין את הבעיה שלו, ואני גם לא חושב שאני צריך לעזור לו. זאת אומרת, מבחינתי, גם אנחנו עכשיו זה בסדר. כאילו, בן אדם כל כך דפוק, שהוא גם לא מבין מה הבעיה, והוא גם חושב שזה שיש לך בעיה, גם זה בסדר. כאילו, זה עוד יותר קשה. אוקיי. ולכן, זה לא שיש לך פתרון לבעיה, כי אין בכלל בעיה מבחינתך. עכשיו, ולכן כל הפתרונות שאני נותן, הם גם לא מספיק טובים. כל הפתרונות שאני נותן הם לא מספיק טובים. למה הם לא מספיק טובים? כי כל הפתרונות אתה בסוף נאחז בהם. כאילו אתה מחפש להאחז במשהו, אתה מחפש להאחז. זאת אומרת, מה אני אאחז? איך אתה אאחז בזה? מה אני אאחז? תאחז בזה. טוב, תחשוב ככה, תגיד לך. אבל זה לא פתרון. כי אתה צריך בסוף לא לאחז, אתה בסוף צריך להפסיק לחשוב שיש בעיה. כאילו אני במקום שלי לא אכפת לי בכלל מהפתרון, לא אכפת לי אם יש בחירה, לא אכפת לי אם אין בחירה, לא אכפת לי מי ברא, למה ברא, איך ברא, יש, אין, לא מעניין בכלל. זה לא מעניין, כאילו זה לא, בכלל לא קשור, כאילו מה זה מעניין? עכשיו, אבל אתה לא יכול להגיד לבן אדם, אבל בן אדם בא אליך עם בעיה, תקשיב, בעיה שלך לא מעניינת. כאילו זאת התשובה האמיתית, כאילו לא מעניין, כאילו אתה רוצה תעשה, לא רוצה אל תעשה, כאילו זהו, כאילו מה אתה רוצה לך? הרופא, יבוא אליי כמטפלת, אני רוצה עזרה, אבל אין לך שום בעיה, הכל בסדר. לא מבין למה אתה רוצה, למה אתה מפריע לי לנוח? כאילו מה, אני באמצע לנוח, אתה מנסים אותי. אבל אז לא מבטל. לא, בסדר. לא, רגע, לא. עכשיו, אלא מה, שהוא רוצה לאחז. זאת אומרת, טוב, מה אני יכול לעשות? מה אפשר לתת לו? אתה רוצה לתת לו? אז אתה אומר לו, טוב, אז תחשוב ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, אבל זה אף פעם לא, אבל זה אף פעם לא יהיה דומה למקורי, כי במקורי אתה לא צריך לאחז, אתה לא מחפש דרך. אבל בזכות מה שאתה נותן בשכל שכן יכול להבין בצורה מוגדרת, אז מה שאתה נותן לדעתי הוא הכי קרוב לבן אדם להצליח באמת לזרוק את השכל, כאילו אם כבר יש אופציה להגיע ומישהו רוצה לדרכה לזה,
אז זה המקום, כי זה לא נותן אחיזה. רגע, אבל למה? את היית אומרת פעם, כל, סוף כל סוף אני מצליחה לאחז במשהו, אז הוא הורס לי את זה. אבל היא אמרה עוד משפט יפה. היא אמרה עוד דבר יפה. היא אמרה שהיא תמיד מרגישה שהיא נופלת לתהום. נכון? ומה אמרת אחר כך? אמרת שעכשיו התהום נעשתה לך נוחה. עכשיו כל פעם שאת נופלת לתהום, את כאילו רגילה לתהום. כן, בסדר, משפט יפה, זה משפט יפה. לי אבל הייתה איזו הבנה, כאילו, הלכתי ברחוב, ופתאום אני שמה לב שאני חושבת. אם בעבר הייתי חושבת ככה, הייתי אומרת, מה, תשקיטי את המוח וזה. ופתאום אמרתי לעצמי, אז מה אם את חושבת? מה קורה? כלום. בסדר, אז מה? בסדר, נכון. וכאילו... אז מה? עכשיו תארי לעצמך שבא בן אדם ואומר לך, איך אני יכול להשתחרר מזה שאני חושב? לא, תחשבי, תחשבי. ואת לא חושבת שזה בעיה בכלל, את אומרת זה בסדר שהוא חושב. אבל פעם, כשאתה רוצה להיות רוחני, לשלוט במחשבות, יש מיליון חוקים. יש מיליון דברים שצריך לעשות. אתה במאבק רציני. אתה במאבקים רציניים. אז נכון להיום, תבוא ותגיד לו מה הבעיה עם זה שאתה חושב. אבל אני רוצה לחדד עוד משהו, אני רוצה לחדד עוד משהו. אתמול שדיברנו שמה, איפה שזה היינו, אז שם מישהו שאמר, שכחתי, הוא אמר איזה משהו, ואז אמרתי לו, אתה בטוח? נראה, שכחתי, נכון, אולי. אז אמרתי לו, אם אתה שכחת, זה אומר שזה לא מתוכך. ובנוסף, אתה גם לא צריך לאחז, גם לא אולי זה בסדר, גם לטעות זה אפילו בסדר. מה אני מתכוון לומר? אני מתכוון לומר שהחתול לא מנסה להיות חתול, הוא חתול. אלוהים הוא לא מנסה להיות, הוא לא מנסה להיות אלוהים, הוא אלוהים. הקיר הוא לא מנסה להיות קיר, הוא קיר. עכשיו אתה מנסה להיות קיר, אתה מנסה להיות קיר, אבל אתה לעולם לא תהיה הקיר. כי הקיר הוא קיר. הוא לא, ההבדל בינך לבין מישהו, ההבדל בינך לבין הקיר, שהקיר הוא קיר בלי לנסות. אתה צריך לנסות להיות קיר בלי לנסות להיות קיר. כאילו, תנסה להביא את עצמך למצב שתהיה קיר, חתול, אלוהים, אבל שכל כך תהיה אלוהים, עד כדי כך שלא תצליח לנסות להיות אלוהים. זה הכוונה בשם הוויה? מה? זה הכוונה שהשם הוויה. כאילו פשוט להבות. שאתה עצמך הדבר. זה נקרא, אילו ידעתי, ועכשיו אמרו, אילו ידעתי והייתי. אתה רוצה להיות אלוהים עצמו? לא לדמיין שאתה אלוהים. לא, תדמיין שאתה אלוהים. אלוהים לא מדמיין שהוא אלוהים. אלוהים בזמנו הפנוי מדמיין שהוא בן אדם, מדמיין שהוא שולחן, מדמיין שהוא קיר. מה אלוהים עושה כשהוא הולך לישון? על מה הוא חולם? על מה חולמות הילדות בלילות? הן חולמות, כן. אבל על מה אלוהים חושב? על העולם. הוא לא מנסה לחשוב על זה שהוא יהיה אלוהים. כאילו, כי אתה לא אלוהים, אז אתה אומר, איך אני יכול לחשוב שם? בוא ננסה לחשוב דרך אלוהים. אבל אלוהים לא, הוא מנסה לחשוב, הוא אומר, בוא נראה, אם הייתי קיר, איך הייתי חושב? אז הוא עושה את עצמו לקיר, ועכשיו הוא חושב דרך קיר. ואם הייתי חלון, איך הייתי חושב? אז הוא הופך את עצמו לחלון, ואז הוא בודק מה החלון מרגיש. כאילו, הוא משוחרר מהרצון להיות אלוהים. הוא בשיא הנפרדות, לא אכפת לו מהאחדות, לא מעניין אותו אחדות, הוא לא צריך את האחדות.